כאילו, אני חושב שבשביל שלנו זה יהיה מעניין יותר. MEG יש פה. 11,000 אנשים ראו, שיחקו בזה, ו-92% יש אנשים, כאילו, שיחקו. הם אמרו שזה טוב. עשו לייק. אני נכנס. בוא ננסה, כנס. וואו, זה היה מלחיץ. טוב. אם לא, יש לי גם כן איזה משהו ששלחו לי. מה זה? מג. לא יודע, עשיתי סקיפ. אפס קולר אורדאי. גם אני. אנחנו מדברים במשחק? אומייג. אני נראה קרסט. לא, אין לי את הוויס שיט, סורי. אתה לא בן 18, בסדר. איפה אתה? בוא. אתה רואה אותי, אני חולה סרטן. הנה, פה, אני פה. מה אתה חושב עליי? אני יפה? בוא. אוקיי, אל תענה. בוא לפה. בהצלחה לא נופלין. אתה נראה רזה מדי, אתה נראה כמו פיניאס. אני בסדר. למה הראש שלך כזה, למה הידיים שלך כאלה קטנות? אני יכול להפסיק לשאול שאלות ולמה המשחק לא מתחיל? כן, הוא מתחיל. 9, 8. 6, 5, 4. בגלל שאני היחידי שכנראה די הולך לשלוט הרוב, אז ג'ט, אני מחשיב אצלי 500 קיקס. אבל זה נראה שזה רק אני, אז אם אתם תורמים לאבי, אז כאילו זה נפסק הקרוס שוט. אם אתם תורמים אצלי, אני... אתם תורמים אצלו, הוא שותה, אתם תורמים אצלי, אני שותה. איך, אומייגאד, אוקיי. זה משילוקס, אוקיי. רגע, יש לי שוט. מה עושים? אלט אנטר, נכון? מה זה אלט אנטר? כן, אלט אנטר. אוי. וואי. לא פה, כאילו, ממש לא פה. Hello, and welcome to the Major Explorer Group, or the MEG. If you are hearing this, you are now an official member and are part of the Compass Point Regiment. Members of this regiment are to take care of simple missions that higher-ups give them. On the counter, there is a computer. Here, you will receive missions to go on. On the back wall, there is a shop. Buy upgrades. Look to your right, and you will see an elevator. This will be how you will travel to this is usually just collecting simple materials. Once your mission is complete, you will return back. Report your mission completion. לין? סורי, הייתי במיוט. סורי. יאללה, בוא נצא. רגע, אני צריך לצאת בסטייל. איך לא עושה את זה? בא לי גם. אתה יודע למה אתה לא יכול? למה? כי אני מטורף יותר. shut the fuck up. אני מרגיש את הראש שלי מרחף, כאילו ככה. השלב החדש נראה ממש טוב, כן. אתה צמא? לא. לא יודע, אולי... יאללה, מעלית. מעלית. יאללה. יש פה עוד מעלית. מה הדירה הזאת? אי אפשר לפתוח את זה. או, שיט. וואו, תראה איזה ארוך האזור הזה. אתה יודע כמו מה? אתה יודע כמו מה זה ארוך? היי, יש שם מישהו! יש שם מישהו! זה אני נראה לי. לא, זה לא! זה לא אני. הלו! הוא נראה חברותי, רגע, חכה. ז'יט! היי אחי. פלין, סגרתי אותו בדלת. או, נייס. אני רץ במסדר... מה זה? מה יש במשחק הזה בכלל? אני לא מבין.
אם זה נחשב דבר מפחיד, וואלה בואו פשוט נעזוב, אחי, זה די מוזר. אומייגאד, שילוקס, וואט דה פאק, אחי. רגע, שנייה, אני צריך לקחת עוד שוט. המוח שלי כבר לא פה, תקשיב, זה 40%. לא. שתי שוטים. וואט דה פאק, תודה ביטון. בוא'נה, בקצב הזה באמת כבר יהיה לי את הכמות סאבים לפרטנר. אז זה אומר שאני כאילו מקריב את זה שלי. את הכבד שלי. טוב. הרוויה קודם כל שילוקס. אוקיי, שאט אאוט. too much. באמת חזק. בוא'נה, זה שורף לי את הגרון, כאילו, זה אמור להרגיש, אני אמור להרגיש את זה? ועוד אחד לביטון, ביטון קליפים. שאלות לביטון מעקף תחתון קליפים. מה זה פשוט נעלת? כן, נעלתי את ההוא בחדר. נראה לי שמתי פה יותר מדי. באתי לישון. משחק אחי, נהיה איפה מאוד... אתה נמצא? לא יודע. אני לבד. איזה צ'יטים? הנה אתה, אוקיי. וואו. כל העולם אצלי בסלואו מושן. רגע, אובג'קטיב קומפליט, return to the elevator, יאללה ביי. מה עשית אבל? לא יודע. פשוט טיילת? הנה, אליווייטור. לא, מאיפה שבאנו נראה לי. קלינטון אחי, זה פותח לא לו את מפחיד הדלת. בכלל. כי אני נעלתי אותו, עשיתי לו... טריקים. נפתח לו? ביטון, ראית את הג'ט החדש? וואי, נראה לי צריך להביא לך... וואי, אני לא מרגיש את הפנים שלי, בוא דפק. מה קורה לי? ראיתי בהתחלה, אוקיי. וואי, אני לא מרגיש את הפנים, what the fuck. הפנים שלי מרגישות כמו סליים. לרקר מקצועי, וואלה, אחי, למדת מה-the best. לרקר נוס בא לי לרקר. לישון. אתה רוצה לישון, אחי? אתה לא שתה כלום, אחי. אתה מבין שאני כבר שתיתי היום? מה שתית? ראיתי עכשיו, כאילו, עם אחים שלי יצאנו. אז כאילו, הייתם באיזה בר או משהו? כן. וואו. עשיתי עכשיו קרפס, ועלה לי טיפה גרה. זה סימן טוב או רע? וואו, what the fuck? הרגשתי כאילו שאני פשוט מקיע על המחשב שלי. אתה מקבל בקש-קש? אחי, מה, אני אינדה גיים, אחי? ספונסור לוידאו? אחי, מה? זה דבר. זה קש-קש. מי משתמש בזה, אחי? מתחילים? מה אנחנו עושים? אני לא יודע, אובג'קטיב קומפליט, return to elevator. ועשיתי את זה, כאילו. הנה, בואו נדבר פה. מה קורה? אוקיי, רנק אפ לבל 2. וואי, אני מרגיש... אורי מטורף שלך. בוא נעשה את זה, זה נראה מגניב. את מה? יאללה, בוא. אוקיי. יאללה, run for your life. לא יודע, זה נשמע לא מפחיד. אחי, אני לא מרגיש את הפנים. אתה גם? או שאתה יותר כאילו במצב טוב? אחי, אני נוגע בפנים שלי וזה משהו סליים. אוי, לא. צבע אדום, אני לא אוהב את הצבע האדום. צבע האדום זה של פלינט המרושע, אחי. השם ישמור! מה זה? זה תמונת PNG, מה?
Who gives a shit? It's not PNG. איזה אשכנזי אתה? אתה חייב להוציא מזה. ממה? אחי, אני שחקתי גריס מוד הורור מאפס, אחי, אני לא מפחד מ-PNGs. אני למדתי כאילו להסתגל, אני לא... זה לא מלחיץ אותי. אבל שזה די כיף, רגע, וופ, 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 וופ. זה די איזי, אני לא אשקר. אחי, זה איזי! אומייגאד! מתתי. באמת. וואי, אני שיכור רצח. אני מרחף, כאילו, אני לא פה אפילו. אני שיכור ברמת מיקסטייק. וואלה, ברוח לי פיפי. אני לא אוהב את המשחק הזה, בוא נחליף. אוי, אני בהשתק. איפה משחקי רובלוקס המושקעים יותר? לא יודע, אני תמיד יודע שיש איזה משחקים ממש מפחידים. יש לי את האחד שזדק שלח לי. קוראים לזה Unseen Liminality. Liminality. אני בפנים. נייס. What the או! הלו? No way! האינטרו זה כמו הבשר של הבקרומס, איזה מגניב. וואלה, אהבתי. אני לבד פה. איפה אתה, פלין? אני לבד. לא, אני איתך. זה אתה? אנחנו במפה. אחי, אני אתן לי שיכור בשביל זה. היי! מי זה? וואי, אני לא מצליח לקרוא. אני אשאר לא מצליח להתרכז פה, מה קורה? גמה. וואי, תקשיבו, אני מטורף. אני אשאר לא מצליח כאילו לקלוט אותיות. אנחנו פשוט כולנו בבק רומס. זה דק, מה זה, אחי? הנה אתה. אני מאחוריך. היי. אבי, אני מאחוריך. היי. מה זה? בוא. Save capture? No. הוא נראה מבין עניין. מה זה? היי, אני... למה לא עובד לי הקמרה עכשיו? אחי, מה זה המשחק הזה? מה זה? מה קורה פה?
מה אתה אומר סטאק? זה מה שהתכוונת או שלעוף מפה? או, היי! אני מת, אחי, זה היוצר של הסרט של הבקרומס. זה לא המשחק הנכון? טוב. שמעתי עכשיו רעש מיומורי של צחוקים. מוב! מה מוב? אל תסתכל עליה, תחפש אור אדום. מה זה אור אדום? אוי, היא נפלה. היי, פה קלארק בסרט. עברתי את השלב הראשון של הבקרומס. היי, נהיה חשוך. איך אני רוקד? אל תחשבו שזה אישה, זה גבר. היי. אחי, אני מנותק מהחיים, כאילו, אני לא צוחק. וואט דה פאק, אחי, זה אשכרה הסרט של הבקרומס, היי, יואו, זאתי מג'ו-ג'יטסו קייזן. רובלוקס סלאש גיימס? היי, זה אשכרה אזור מהסרט. רגע, איך יצאת? מה אני צריך לחפש? היי. חפש סולם. סולם. אני במקום אחר. נראה לי הצלחתי. אפור? מקום אפור? כן. אני גם פה. עם רצפת פרקט? כן. אתה פה. מה זה? What the fuck? לא? היי, מה זה? שלום. פלינט? אוי. היי, what the fuck? זה מהסרטונים של קיין? הארי קיין? הוא? אור ירוק. איזה משחק זה? זה רובלוקס. מר בטטה יש לך גיפט? לא, אל תיתן גיפט. אחי, כל גיפט אני צריך לשתות, אבל... אני אומר לכם את האמת, אני שיכור מספיק. נראה לי מעבר לזה ואני כבר אחווה הנגובר או לא יודע, אגיד שטויות. יש לי עוד טיפה שפיות כאילו בתוכי. אני מרגיש כאילו אני עשוי מצמר גפן, לא אשקר. וואו. נראה לי הוא ירדם, וואי, אם אני ישן בלייב זה יהיה מביך. אני פשוט לא מרגיש כלום, אני יכול עכשיו לנשוך את השפתיים ואני לא מרגיש כלום. ביגי, זה מקום חדש, לא? מי? דבר כאילו הוא לקח הרואין? לא, הוא לקח פוזה. שמע. הכל כן, הכל נראה באמת אותו דבר. תודה רבה על הסאב. אתה סבא? אחי, אני לא מרגיש כלום בגוף שלי. אני יכול ללכת... פלינט! היי, מה קורה? בוא. שמע, וואלה, התמיכה הזאת, אחי, שווה את השקרות. פלינט, בוא כבר. רגע. וואי, אחי, אני עוד שנייה, כאילו... אני לא פה. רגע. שנייה, אני איתך עוד דקה. למה הבאתי גומי גם? מה גומי גם? יש לך ארטיק? יש לך גלידה? כן. וואלה, בא לי גם. איפה הבאת? הטריק לפרטנר הכי טוב, לייב שיכור? זה לא עוזר לפרטנר, לא יודע. כאילו, פרטנר, מה שחסר לי, זה תכלס מספר צופים, זה לא סאבים. סאבים זה בשביל
בשביל לא יודע. כאילו, בשביל הכסף. אתה מהצד כזה, כן, בשביל הכסף מהצד. כשאתה עובד, אז כאילו בוא. אתה עובד לרוב בשביל לפרנס את עצמך, אבל כשאתה בתחילת הדרך כסטרימר, אז כל ההכנסה שאתה מקבל היא יותר הולכת, כאילו, יכול להיות או לשפר את התוכן שלך, או לעשות הגרלות וכאלה, או שלפעמים זה פשוט כמו דמי כיס, כאילו. תלוי איך אתה מסתכל על זה. What the fuck? למה אמרת את זה? יא בן שרמוטה. אוי, לא. What the fuck? מה? אבל שאתה זוכר בג'קפוט זה בן זונה, כן. אוקיי. What the fuck? What the fuck? ברור בטח. אחי, אני... פשוט ברא... אני נראה לי הכי נרדם על הכיסא. מה, זה שורף לי בגרון. אחי, למה הוא זה כל כך שורף? זה לא אמור להיות משהו... מי זה היה? מי? מאיפה כולם הגיעו? אני מרגיש מי זה? אחי, אני מרגיש שהפנים שלי עשויות מי... למה אתם רוקדים? לא! לא! לא, תפסיקו לרקוד, זה מוזר. גומי גם בלילה זה וייב, גומי גם בכללי זה וייב. נא. מי זה? מי זה החייל הזה? וואו, הכי מקום במשחק הזה, אני לא אוהב את זה. זה משחיר אותי. ראית שקוטג' 5% היה באמבטיה עם זאתי? תגיד לי, אתה מנסה לסטרות אותי או משהו? מה זה המשפט הזה? צ'אט, יש לי כרגע, אני כרגע אולי אני מרגיש 90% שיכור, אבל יש לי 10% של שפיות ששוכנת בתוכי ומנסה לעזור לי, אז כאילו, אני מבין שאתם מנסים, לא יודע, לשגע אותי. מה היה בסיר על הגג הסגול? שבא. אם הייתי עוד טיפה שיכור, הייתי אוכל שריטה עליך, ביטון. אבל אני אומר לך, זה ה-10% מדבר עכשיו? אתה לא תשרוד אותי. אוקיי, אני אשכרה לא מדבר, וואי, תקשיב, אני מרגיש מוזר. כאילו, בשבילכם אני לא יודע מה, מצחיק אתכם או משהו, אבל בשבילי אני פשוט לא מרגיש כלום. גם כשאני מדבר, אני לא יודע מה אני אומר, אני כאילו, אני מקווה שמה שאני חושב להגיד, יוצא החוצה. אמיתי. מה, אני אבדוק כמה סאבים אני מפרטנר או משהו? להעלות לכם את המורל? הדלפת את השם שלך? מה השם שלי? וואי, האמת שאנחנו קרובים ממש. עזבו, אני אתן לכם להיות בתחושה שלי, כאילו אנחנו ממש קרובים. הדלפת את השם שלך, ירינוב? או, אמרתי שהשם שלי זה ירינוב. אם אני משתמש בקיק לצפייה בסרטון ארוך, צופה? מה? הפוטה... שמע, אני חייב להפסיק להקריא הודעות שלך, אחי. אתם פשוט רושמים מילים רנדומליות. הנקודות? איפה אני עושה לייק? למה כולכם מחוברים ביחד על הבדיחה הזאת? כאילו, למה אתם פשוט רושמים דברים רנדומלית? אפשר לקנות סרטונים הנקודות ואתה תראה? לא. כל ההמלצות של הסרטון קצר, ארוך, זה המלצות. Oh, what the fuck? יכול להיות שאני לא אראה את זה, כאילו, תקבלו את זה. לא, די לשרוד אותי בצ'אט, what the fuck. אני מרגיש כמו ריקי הזאת שראינו. היא הייתה כאילו... בראש מטורף. אבי, אתה פה עדיין?
איפה אתה? רגע, אני לבד? הוא פה. מה זה החייזר הסגול? די, אחי. למה גם ניקס, אחי, למה אתה מגיע אליי רק ללייבים שאני שיכור? כאילו, למה אתה לא מדבר איתי שאני גם כאילו פיקח? פאק? גם ביטון, כאילו, איך אתם צצתם רק כשאני מדבר על שתייה וכזה? אני לרקר? לא, אין לי בעיה עם לרקרים, אני בעצמי כאילו מלרקר, אבל אני עושה את זה בדרך כלל כדי להעביר את הזמן, אבל וואו. כאילו מה, לא היה לכם מה לרשום כל הזמן הזה? אני יודע מה קורה בלייבים שלך. תדע, אחי, הכל בסדר. אין לי כל כך מה לדעת, אחי, אני לאחרונה צופה הרבה בטיקטוק, כאילו. אבי, די להתעלם, אני לא אני צופה מתעלם. בך בצד ולא רושם? לא יודע, אולי זה טוב, אולי זה רע. היית משנה את השם בתעודת זהות לפלינט? האמת שלא. כאילו, פלינט זה כינוי נחמד והכל, אבל אני אוהב אותו ככינוי, לא כשם רשמי. לא, אני חייב להפסיק לקרוא צ'אט בקול רם, כאילו... וואי, אני לא מרגיש את הפנים. פלינט, מה? איפה אני? אני לא יודע איפה אני, אתה רוצה שאני אגיד איפה אתה? איזה חיבור. נוצר לך איתו מה זה, כן. אני לא תגיד, מבין. כמה אתה שיכור? אני רוצה לדעת אם אני יותר ממך. לא, לא הרבה. שתיתי איזה 4 צ'ייסרים. רגע, אתה מרגיש את הפנים? כן. אני עייף. אז, אחי, אני כאילו... אני אני אומר לך, אני משתתף. נוגע עכשיו, אני יכול לתת לעצמי עכשיו סטירה בכל הכוח, ואני לא ארגיש כלום, כאילו, אני אהיה סבבה. אני לא אעשה את זה, אבל... כי אני מצולם כרגע. אני לא יודע מה, אחי, איך חזרתי לפה? וואי, אני עשוי, אני כאילו מרגיש שאני עשוי כמו מרשמלו. אני לא יודע למה זה מרגיש ככה. לקליפ? לא אכפת לי, אחי, אני לא אעשה את זה בשביל קליפ. אני לא קרינג'. איפה הקטע המפחיד? אני לא יודע. אני מרגיש צ'אט, מה אתם שעבדו חושבים עליי. על הצ'אט החדש? מרגיש שעבדו עליי. מה זה מאחוריך? זה דק עבד עליי. אולי אין פה כלום. וואי, רק להזיז את הראש עשה לי כאילו כאב ראש. הכלב שלך, כן. תשמע, זה מטורף. אני... נאאא! ניקיטה, למה, אחי? לא יודע, פיגי, אני חושב שאם אני בראש כבר אני אשחק תקן, זה יהיה יותר מפחיד. אתה רוצה לשחק תקן? כאילו, אין לי יש לך בעיה תקן? אם אתה פחות זורם. לא, לא, הכל טוב. כאילו, אם אתה פחות זורם, אחי, הכל טוב. לא, הכל בסדר. זה עושה יותר ראש. זה אשכרה יותר מפחיד. אני אגיד לך מה, אין לי תקן. וואי, ניקיטה בוא נפרק. אני די כאילו בעולם משלי, אני לא אשקר. אם אתה רוצה ללכת, אחי, לשחק תקן, הכל טוב. מה שזורם לך. וואלה... אני לא יודע מה, אתה אני רוצה? עוקב אחרי זה, בן תגיד לי, אדם כי אני שפשוט לא מבין מה כואב לי. קורה במשחק פה. אני גם לא מבין אני מה לא קורה מבין. פה. אז עזוב, בוא לא נבזבז את הזמן. וואי, אני לא או. מבין כלום. מצא משהו. אני קורא את הצ'אט. זה כתר, אנחנו בימית 2000. אני אפילו לא מרגיש השיער שלי. יש לך 5 בחוב, כן, אני יודע, אני שמתי לב. טוב, אחי, אני לא רואה כלום, אני לא מבין את המשחק. אני חושב שהתוכן שלי זה פשוט שאנשים רוצים לראות אותי שיכור. אני רואה אותך, פיטר, אחי. למה רשמת גם פעמיים? אני חושב חשבתי שאני רואה כפול לרגע.
וואט דה פאק, אחי, נשכתי עליו את האצבע ולא הרגשתי כלום. וואט דה פאק? אין לי כאב. דיים. אוקיי. ראית שליוסי אמר כחול 5? 5. צדק אחי, אני אמנם אחי 99% שיכור אחי, אבל האחוז האחד שפיקח אצלי הבין שאתה רושם את מה שנמצא בהודעה המוצמדת. צ'יטוס, what the fuck אחי. אני אשתה, רגע, שנייה, אני חייב להשתין. קיצר, אבי, מה אתה אומר? אתה רוצה לשחק כאילו תקן? הכל טוב. אני לא יודע מה אני אעשה עם עצמי, אחי. אני פשוט רץ פה, וזה לא נפסק. אחי, נראה לי יוצא. ניקיטה, תודה רבה על ה5 גיפטים. אחי, גם אצלך? אומייגאד, אחי. אחי, הוא מנסה לדפוק אותנו. לילה טוב, ספיני קט. מי זה מתחת לשולחן? וואלה, אין כלום. צ'יטוס gifted 5 subscriptions. מה זה? וואו. מגירה לבנה זה כמו הגלקסיה, שמור אמר לזה ששם? מה? כאילו אני לא מבין, כשאני שפוי ואני בלייב אתם לא רושמים, אבל כשאני חסר אונים, שיקור שאומר שטויות, אז כאילו אתם מרגישים בנוח, כאילו, what the fuck? שרק עכשיו כאילו התחיל להיות מעניין עבורכם. שמש חמה? תתפס את המפתח? איפה אני? חנה! לך מכחול? די אחי, די. אחי, אבי נראה לי אני לא שורד אחי. נראה לי יוצא. אני פשוט רץ פה במשך שעות. מצאתי עוד עמוד. ניקס, תודה רבה על הקיק. בגלל זה הוא שוקיסט, אני לא שוקיסט. למה אתם אומרים כאלה דברים? זה לא מפחיד, זה דק גנב אותי. אני בחוב של 5, what the fuck, אחי, מה אני עושה? אני גם בחוב של 5, נראה לי. לא, נראה... מה? אני גם... אחי, מאיפה תביא 5? אמרת שיש לך יש לי רק 2. 2. פשוט נשתה את שתיהם. אז מה אתה עושה? נשתה את שתיהם. אז דאם, אחי. הלוואי עליי. אחי, אני ראיתי להם את כל הבקבוק, אני קצת פאקט. הלו? שמעת את השמות על המיטה המרחפת? מה זה המילים האלה? הלו? הלו. מישהו צריך עזרה? Someone need help? מה? אחי, אתה שורט אותי. אחי, מישהו דיבר במשחק, אני נשבע, אין לי קולות בראש, אני לא צוחק איתך. הלו? אני לא צוחק שמישהו דיבר במשחק, אני לא עשיתי, אבל אני לא יודע. אני שומע קולות במשחק. אתה סכיזו? אני לא סכיזו. אחי, לאן הלייב הזה הגיע? אני אחזור אחורה בלייב ואתם תראו. פאק. אחי, אני רץ פה במעגלים.
מה, למה לא יכול לעבור את האזור הזה? לא? ראית את האתגר החדש של ריל יניבו? וידאון קלאפים פה בשביל ה-KBP, אל תתנו לי בן. זה לכסף שלך? אחי, יש פה מישהו אחד כאילו אחראי, יש פה את זדק או את צ'יטוס? כאילו, אני מרגיש שהצ'אט שלי פשוט מלא באנשים שרוצים לראות אותי, לא יודע, מקיע לרצפה, כאילו. פיקקי? מה? תקן. איבדתי את ירינה ופלינט, איבדתי... די, תקשיב, אתם שורטים אותי, די. תשתה כבר, אני רוצה, אני פשוט חושב לרגע ללכת לשירותים. פיצה. אתם מביאים לי את כל היחס. אבל מתי אתה משתכר, נו? אני שמגיע צריך לי להביא, לעופר הדר, נו, אומר לבגרות. ג'י, אתם שכחתם, גיגי, רגע, מה? תביא משהו לאכול, אני חושב, שמע, אני אומר לך, עוז, אני מרגיש, אחי, מנותק, אני מרגיש כאילו בחוויה חוץ גופית, אחי. למה זה נסגר? יום העצמאות שמח, התחיל טוב יפה, אמא שלי הכניסה לנו פיצה טעימה, למה אתם רושמים דברים, אחי, מאיפה אתם בכלל יודעים להיות כאילו סורטים? למה אתם פשוט רושמים דברים מטורפים? Выпери, послати, знаешь куда, блин. עוז, אחי, אתה היחידי שמרגיע אותי. איך תביא אוכל דחוף, תמלא את הבטן, אם יש לך כוח תשתה כבות אחר היה כך. אינווליד, בלד. לא, אני יודע שאני בחוב, אני מודע לזה, אני פשוט חושב שאני צריך לשתות מים או משהו לפני. להודעות של רון ארון. וואלה, אבי, אחי, נראה לי המשחק הזה עושה לי... הוא שורט אותי, אחי. נראה לי אני יוצא. אתה לא משחק את המשחק בכלל. אתה לא פה? אני סיימתי את המשחק, אני לקראת הסוף. אנא, אחי. זה פשוט הודעות של צ'טר שקיבל במקום. סליחה, התכוונתי פנימה. ימין חזק, שמאל חלש. וואט דה פאק, מה הבת הזה? אתם שומעים את זה, נכון? אמרת מה ומישהו אמר פלפלי הצידו? אמר? עליך? קניתי מצלמת, לא זיינתם, חסר לך לא לא להכניס זיינתם את המוח, הקליפים? אני לא צוחק שאתם לא זיינתם את המוח. מה? קייזי שיט? אני לא יודע למה להקשיב יותר. אני נראה לי מפסיק לקרוא צ'אט. רגע, אבי, מה איתך? אתה לקראת הסוף של משהו המשחק? קפץ עליי. אחי, נראה לי אני רגע... אסיים את החוב, ואז נראה לי, אחי, אני חייב לרדת. למה נראה לי אם עוד אנשים עשו לי גיפט, אני אמצא את עצמי, אחי, לינט פרש. עושה ספאון, אחי, במקום רנדומלי. מה, מי מלשין? מה אתה פאק? כאן החדשות, השקט בזה. מה? אדם נעלם. אחי, אני לא לוחץ על שום לינק. אבי משוגון אמר שהוא אוהב בורקסים חמים, תשאל אותו. זה נכון? די, ויפיוריד, סוכה. תגיד, אתה אי פעם הרגשת נקודות בו? די, אני לא קורא יותר צ'אט. what the fuck, דנצ'ין, למה אתה לוקח חלק מזה? למה כולכם שורטים אותי? שוגון ערום בלייב, אתה חייב לראות. what the fuck? שוט. אחי, למה חשבת את זה? בדיוק 5 פעמים. זה היה בכוונה?
אני בסנטר. אריקה, בואו אני חושב תקנו שלך עדיין קלפים. זוהר כאילו? אוקיי, לפחות זה עדיין עובד. בואו תקנו קלפים, בואו לסנטר. טוב. אבי, דרך אגב, יצאתי מהרובלוקס. כאילו שתדע. למה זה לא מראה פריוויו? כי אני עצרתי את זה מלהציג תמונות של רק אנשים שהם סאב, כדי שלא יהיה מצב שמישהו שהוא טרולר יקבל סאב, ואז הוא יוכל, לא יודע, להעלות דברים שהם סאס או משהו כתמונה. זהו, אני מחפש פתרון לזה. אני חושב אולי להוסיף white list עם אנשים ספציפיים שאני כן אשאיר להם, או שאני אתן לכם שטרנק, כי בעיקרון זה, אם אתה VIP מוד OG, ונראה לי זהו, אז אתה יכול לשלוח תמונות. צדק, אתה כל מי עבדת שסאב עליו. זה לא יעבוד, לא. כאילו נגיד הלו! צ'יטוס, אם אתה יכול רגע לשלוח איפה משהו, זה אתה? יעבוד. נגיד ביטון אמור לשלוח. ביטון שלח הרבה תמונות, יש לו מאגר מטורף. בוא סוכה. הקטע הוא שה-VIP אצלי, יש את כל העניין של ה... כן, הנה קווייסי. קווייסי, אחי, יש לך VIP. וואלה, מגיע לך. וואי, תקשיבו, אני לא פה. אני אשאיר את החוב, אחי, למחר או משהו, כאילו, ברמה כזאת. סוכה. כאילו, מרגיש שעוד טיפה שאני שותה, ואני לא פה. אני כאילו מאבד שליטה לגמרי. עכשיו עוד יש לי איזשהו 1% שעוזר לי להתכוון, אוי אבל... בלעי. שתי הסקאמר? שמור למחר אם אתה מתעלף? אני לא יודע אם אני מתעלף, אבל זה כאילו... אני אומר לך, אני ברמה בין הקיצונית, כאילו, שהרגשתי. כאילו, ממש. זה לא היה פה, נכון? זה לא היה פה, נשבע שזה לא היה פה. שמע, אבי, אני יכול לך סריטה, אחי. אני לרגע שכחתי שאני איתך בשיחה, פתאום אני שומע עוד קול ברקע, ואני כאילו, זה הפחיד אותי לרגע. אני לא אשקר. אחי, כמה אתה פיקח, אחי? אני אומר לך, אני לא פה. בושה שאתה לא שותה? אחי, מה יצא לך מזה? אם אני אקיא עכשיו מול המצלמה, מה יצא לך מזה? צ'יטוס, what the fuck. קליפ? וואו, איזה קליפ שאני אהיה גאה בו, אחי. כמה שתית? אופיר. וואו, לא יודע. חזרתי לפה? טוב, הלכתי רגע, ספר הפסקת שתן. שנייה. אני אעשה את זה, אבל נראה לי את השוטים שנשארו כדי לא לצאת סקאמר. אז דקה רגע. אני גם פשוט אפתח את הדלת. אופיר? לחדר או משהו, אז אני דקה רגע מסתיר מצלמה. בינתיים, לא יודע. איפה מרבט הדתה, הוואי ובידור, אחי. תפעיל את הצ'אט. דקה, אני חוזר. הוא לא פה בכלל! הוא לא פה בכלל! זה הזדהה אליו, זה גם עשה את כל הזה שכאילו נכנס למשחק! מה זה היה? איי, נרדמה לי היד. זה הסקין של אופיר.
אוקיי. מי רוצה שחמט? מה? איפה אני? אוקיי. מה? אחי, אתה עדיין משחק? ראיתי את חבר שלי. וזה לא היה חבר שלי. מה? היא מג'וג'וטסו קיישן, לא זאתי? כן. Speak! אוקיי, שמתי Speak! פה You're not שתי real! שוטים פה. 6 שוטים. נעלם, נשבור שם הייתי בפעם. אוי, אומייגאד. תירה בו, אין לי נשק. אחי, איך אני עושה עוד 3 כאלה? אחי, אני... ניקיטה, what the fuck, אחי. אני חושב שבקצב הזה אני לא יכול לישון בלייב, אחי. שתי מים. הכל טוב. לא, אל תעזוב אותי, אתה היחידי שנשאר לי. אחי, בזכות הלייב הזה, אני מבין מי האופס שלי ומי הספורטרס. נגיד, זודק אחי, אני אגיד לך משהו, אני אפסיק רק לפי מה שניקיטה יגיד. בינתיים אני אשים עוד. הייתי פה, לא? אוקיי. מה זה החדר המתוסבך הזה? אתה באמת לא חייב? אוקיי, אז נראה לי אחד אחרון, זה בערך 1.5 כזה. נוסף, כמו שהיה קודם. ניקיטה אליהו ברק, באמת. נראה לי זה האחרון פשוט, ואז אני סוגר את כל השוטים, כאילו זה נסגר החבר פה. שלך איפה? עשיתי פה גם יחסית השלב כאילו השני? גודל מכובד, אז נראה לי סבבה. רגע, זה עושה לי יאללה, צמרמורות לחיים? בגוף. אומייגאד. משחק לא מפחיד. דאם. שורף לי את הגרון, אני מרגיש שהגרון שלי עולה באש. אחי, די עם הגיף הזה, what the fuck. אומייגאד. נראה לי יכול... זה נראה לי יכול לסיים את החדר. מה זה אומר? בוקר על הכלבים... ביטן, למה אתה מנסה לשרוד אותי? למה? וואלה, לא יודע, אולי אני אאפשר את השליחת גיפים לפאונדרים? נראה לי די פייר, נכון? שמי שפאונדר תכלס מגיע לו, כאילו. על עצם זה שהוא פאונדר. לא, נראה לי זה עד 10 פאונדרים פר ערוץ בקיק. כאילו נראה לי אחרי 10 אז כאילו אנשים מפסיקים לקבל את הפאונדר. עד 100? מה? כמה פאונדרים יש? לסגור? אם עכשיו מישהו מה עושה לסגור? סאב. הנה יסע, נגיד, הכיסא, לאחרונה. מצאתי את הכיסא. בוא נראה. שילו, האם יש לך פאונדר? זה עד 10 לפי מה שאני זוכר. קודם כמה שתית? שילו, יש שתיתי לך לפני זה פאונדר? כמה צ'ייסרים, זהו. יש לך כאילו את ה... לא שתיתי יותר יש לך? אני פשוט אשכרה, אוקיי, אז לא, אז... עייף, תחפש את פלינט, פלינט יצא מהמשחק. אחי, יצאתי. אני לא יודע אם אני יכול אחי להמשיך את המשחקים, לא צוחק, נראה לי לקראת סוף הלייב. טריפינג, אולי לא, אפילו אסגור את הדיסקורד. עייף, אלכוהול משפיע עליי בעייפות. אז יאללה, די, אחי, די. לא בכוח. Man, I'm not a pussy.